אז למה באתם לפה? נו, אז למה באתם לפה? כי הוא מטומטם. הוא אידיוט. כל הסרט הרסת לי. אתה יודע איך סופר את הפגר. אתה יודע כמה אני מטומטם. כל הסרט הרסת. אז איך הכל התחיל? זה התחיל כשהצגנו למורה את הסרט בחדר אחד. ואיך הוא יצא? על הפנים. שלאגר! קאלט! זה מדהים! זוועה. יש לכם שבוע לעשות סרט חדש. מה שבוע? ביומיים אני אביא לך סרט. תגיד לי, אתה מטורף? אתה טמבל? מה הבעיה? סרט ביומיים? נעשה ישיבת צוות. מתי? עכשיו. איפה? אצלך. רומן, כן? כן. רומן, אתה באמת חשבת שתצליח לעשות סרט ביומיים? בטח. אני רומן. טוב חברים, רעיונות? אוקיי, זה הרעיון שהיה לי. זה קומדיה, בתיכון. יש אחד, הוא מלך השכבה. הוא חתיך, כל הבחורות תוצאת אותו, הוא משחק פוטבול. זה ישראל אחי, אין פוטבול. הוא בקבוצת כדורעף. קיצר, יום אחד הוא יוצא מבית ספר, מקבל טלפון. הוא בא, עונה ו... אמא שלו מתה. לא, חשבתי יותר בכיוון של, נגיד, עובדים עליו ו... אז למה שלו מת? די, רומן, אני לא יכול עם כל האוברדרמטיות הזאת. מה קרה לך? דרמה סרט לי אוסקר. בסדר, אני לא רוצה אוסקר, אנחנו בתיכון. אתה יודע שדרמה בתיכון זה פתטי. חזי, תשאיר לי משהו. סרט של רומן לא פתטי, סרט של רומן זה מהלב. יש לך עוד יותר טוב לסרט? שים לב, מישהו בא, יורד מהאופנוע, כל הפרדים שלו צלקות, מדליק סיגריה, מתחיל ללכת, מחליק על חרא. ושובר מפרקת. די רומן, אתה מזיין לי את הרעיונות. חזי, אתה מזיין לי את האוכל. אתם מזיינים לי את השכל, עושים דרמה. יודע מה? אני הבמאי פה, אתה הצלם, ואני מחליט שעושים קומדיה. אני רומן, אתה מטומטם ואני עושה את הסרט דרמה של החיים שלי. בואו. בואו, כותבים תסריט. אז אני מבין שהפירוק של הצוות הציב בך רגשות עזים, נטישה, אולי תסכול. אתה מספר לי על חוויות טרגיות שאתה נזכר מהעבר, התקפי זעם. נדמה לי שדיברת איתי אפילו על דיכאון קשה. לא, אבל צ'יקו, מה יפי הדמות שלי? אין לך יפים דמות, זאת קומדיה מפגרת. אתה מתקלח, קם ומחליק עם הראש באסלה. ואיך אני מרגיש לגבי זה? מה זה משנה? תשמע, אני הבמאי, אתה השחקן, תעשה מה שאומרים לך. יאף, תיכנס אליו בקלוזאפ, רואים לו את כל המכנסיים. כן, אבל איפה הקלוזר פה? לא משנה. למה אתה עדיין עם המכסה? כדי שהדשר לי יתחלף. חזי, בוא לשיחת הפקה. בחדר הפקה. נהדר, בוא נעשה את זה שוב. אקשן. אל תגיד לי מה לעשות. אמא. חזרתי הביתה. מה אתה אומר? בסדר, אבל אתה לא חושב שצריך אימא? מה אמא? הכל רומן. האיפור, אתה חושב שהוא טיפה מוגזם? איפור? לא תקשיב, אני הצלם, אני הבמאי, אני השחקן, אתה המפיק, תעשה מה שאומרים לך. אבל לא אמרת לי לעשות שום דבר. זה לא משנה, אתה לא מבין שצריך לרסק את הסרט של צ'יקו וחסי?
טוב, תקשיב, כבר 6 אני צריך לזוז. מה? לאן? זה דחוף. רק רומן דחוף, לאן אתה הולך? 5 דקות אני חוזר. 5 דקות! אידיוט. קאט. טוב, תקשיב, יש לנו דקה 2 עד שרון הפסיכופת הזה מתקשר אליי. מה למה באתי? אתה לא חושב שכל העניין הזה יצא מפרופורציה לגמרי? תקשיב, רומן להוט על לעשות את הסרט הזה הרבה יותר טוב מהסרט שלכם. באמת, הוא שונא אתכם מעבר לסרט כבר, זה נהיה אישי. אני לא מסוגל ככה, אני חייב שהצוות יחזור להיות כמו שהוא היה קודם, באמת. חייב לעשות משהו. תקשיב, זהו, אל תדבר שלי. הלו רומן, אני בחדר ילדות, נולדה לי בדיוק אחיינית. דבר ראשון, איחולים. רומן? דבר שני, תזיז את התחת שלך לכאן, לא אכפת לי אחיינית, זבת סתם, בוא לכאן עכשיו, אני רוצה אותך, פה איתי, אני רוצה, אתה חייב לבוא. טוב, אני מגיע עכשיו, נדבר אחי. אוקיי, יש לך חצי דקה להסביר לי למה קראת את זה. תקשיב, מאז שהצוות התפרק, פשוט רומן היה אובססיבי בטירוף. הוא חייב שהסרט שלנו יהיה יותר טוב משלכם, הוא עוקב אחרי לכל מקום, פשוט... 2 מילים. רומן, פסיכופת. טפי, אידיוטים, מי פסיכופת? מה אתה עושה על הגג שלי? אתם כולכם נגדי? מה זה קשור? תרד מהגג! רומן יורד מהגג מתי שרומן רוצה לרד מהגג. רומן רוצה לרד מהגג, תחזיק סולם. מה? תחזיק סולם, פצ'ה! כל הכבוד, אידיוט. אתה מנסה לפרק לי את הצוות? אתה זה שפרק את הצוות מההתחלה. אתה מאשים אותי? כן, אני מאשים אותך, אותך ואת הדרמה המפגרת שלך, אתה במאי 0. מה זה? אוקיי. תקשיב, נראה לי הוא נעלב. בסדר, מחר כולנו נצחק על זה. דרמה! אז כל הסכסוך בעצם הוא בין דרמה לקומדיה? כן. תראו, אני לא מומחה גדול, אבל למה שלא תעשו בעצם דרמה קומית? וואו, לא חשבתי על זה, זה רעיון די טוב. גדול. אני מצטער, רומן, על כל הכללות והריבים, זה לא היה במקום. זה בסדר, אני סולח. קאט! נו מה? זה היה חרא. מה, סצנה? כל הסרט. חרא. אולי אפשר לשים פילטר? לא, סתום את הפירון. אפשר ללכת כבר? לא להסתכל, לא, אף אחד לא מסתכל על המצלמה. בעיקר אורי לא מסתכל על המצלמה. בעיקר אורי. יפה, עוד קצת, תנו לי קצת. תנו לי משהו אחר, תגוונו קצת, תעשו איזה משהו. סקסי, סקסי. כן, תנו לי סקסי. זה היה חרא. שנייה, עוד אחד, התנשפת. ושקט. די, נו! קחו, תמשיכו. נדב, זה ככה בכתוביות. את זה ממשיכים בכתוביות. תן להם בראש, כאילו פתאום. הוא קיבל את זה בראש, אתה עושה כאילו. קאט.